חייל. אם אתה שונא פלסטינאים? שלילי. שלילי זה מאוד, כן, מאוד צוותי. מלחמת חתולים. מלחמת חתולים, זה יותר טוב במלחמה אמיתית. כן. אוקיי, האם אתה פה במחסום של פלסטינאים, האם אתה שונא פלסטינאים? לא. למה לא? למה לא? כאילו בעולם הם חושבים שחיילים פה שונאים פלסטינאים, מה האמת? אני אגיד לך את האמת, אני מאוד, מאוד חבל לי שאני צריך לעמוד פה במחסום ולשמור מפלסטינאים. אני חושב שהם בני אדם אותו דבר בדיוק כמונו, הם לא שונים בשום דבר. נכון, יש מביניהם אנשים שהם נשברים ולא טובים, כמו שיש מכל זן אחר בעולם, סוגים של אנשים כאלה, ואני מאוד מאמין ש... ידי דברים קטנים אפשר להביא שלום, לא צריך לשנוא אף אחד. הכל. אפשר? אני לא יודע, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע. השאלה שקיבלתי זה, האם אתם שונאים פלסטינאים? זה שאלות שאנחנו לא יכולים לענות על זה. מה? זה שאלות שאנחנו לא יכולים לענות על זה. We cannot answer that. Why not? Because it's a political answer, we cannot interfere in a political business. אתה לא חייל אבל, נכון? לא, אני לא. אבל אתה עם אקדח. רובה. מה? כן. רובה, סליחה. מה התפקיד שלך? רק שאני אבין. בית ספר להגנת היישוב. אוקיי, so you're security. טוב, אני אשאל אותך בכל זאת. האם אתה שונא פלסטינאים? לא. אוקיי. אתה יכול... מה? יש עוד, כאילו, אם אתה רואה, כן, להרחיב. לא, אני לא שונא. כולם בריאות של הקדוש ברוך הוא, אני יש לי סיבה לשנוא אותם. האם אתם שונאים פלסטינאים? לא, אני לא. אתה עובד איכשהו, מה שאתה עושה בצבא, זה כאילו קשור, אתה נתקל בפלסטינאים? אוקיי, אתה לא שונא אותם, אתה אומר. אני, זה תלוי. אוקיי, מה זאת אומרת תלוי? כאילו אי אפשר לברור את מי שונאים ואת מי לא. פשוט לא אוהבת את אלה שמחבלים, עושים פיגועים, טרוריסטים. נתקלת בזה? כאילו את פגשת אנשים כאלה? נתקלתי באלימות, בכללות וכאלה, אבל... אוקיי, כללות. כן, לא ראיתי פיגוע. הייתם? כן. תשמעו שם חייל. אוקיי, so I'm asking this question. I'll blur your face for this one. Okay, I'm not getting anyone in trouble. Okay. Do you hate Palestinians? No. You're a soldier? Yes. Do you interact with Palestinians at all? No. No, you have no contact with them? You're not at a checkpoint? You're not going into... No. I mean, I don't want to tell anyone what you do, but... No. השתחררתם עכשיו, כאילו, בתור חיילים. אז אני אשאל אתכם בכל זאת, השאלה, כשבא מחור, שהם רוצים לדעת אם בתור חיילים, שניתם פלסטינאים. לא. לא. אתה היית בחיל אוויר. הייתי במאגב, לא, לא סנדתי פלסטינאים, אבל היה בינינו עימותים. אוקיי, תסביר. כמו מה? כמו, זה כבר בשגרה, כאילו, החיילים והבני מיעוטים, שיש סכסוכים, כאילו, זריקות אבנים. איפה בערך? כאילו, לא צריך... בשטחים של ירושלים. אוקיי, אבל בתוך ירושלים או ב... זה בגבול, בדיוק על הגבול. אוקיי, אוקיי. אז היו כאילו מהומות של... על מחסומים, על עמדות שלנו. אני חושב... סורי, מה? זה יוצר עימותים כאילו. אוקיי. אני חושב שמי ששואל את זה שואל אם הרגשת שנאה. שנאה לא. כאילו, לא באופן אישי. אוקיי. ראית שאנשים, עוד חיילים אולי, הרגישו שנאה? האם אתם שונאים פלסטינים? ברור. ברור? לא שכן? אני לא שונא את כולם. לא את כולם. רק מי שבא להרוג אותי. אז מי כן מי לא? מי שבא להרוג אותי אני שונא אותו, מי שלא בא להרוג אותי, מי בא להרוג אותי. וכולם באים להרוג אותך? לא כולם באים להרוג. הרוב? לא, לא חושב שהרוב. לא הרוב? חושב שהרוב לא. אוקיי. אז הרוב אתה כן, אתה לא מנגד להרוג, לא שונא את הרוב. אני בסדר עם הרוב. אוקיי. מעולה. זו שאלה מוזרה. איזה... נכון. נכון.
יש לכם, אתם מדברים עם פלסטינים בתפקידים שלכם? צא לדבר. לא שומע. צא לדבר איתם. אוקיי. יש איזה... יש חוויות טובות איתם, כאילו, או זה, הרוב זה, זורקים אבנים ו... לא, השאלה אם אתה ניגש עכשיו לבן אדם פלסטיני שעומד פה, איפה שהוא לא צריך לעמוד, ואתה מסביר לו את זה, הוא זז והכל מתנהל ביפה. זה לא ישר אלים או משהו. הרבה מהם מבינים, כי... נתקלתם מאלימות? מהם? כן. ברור. חלק מהתפקיד. אם אתה שונא פלסטינים, בתור חייל, אתה עובד פה ביהודה ושומרון? למה אתה לא שונא אותם? למה? למה לי לשנוא אותם? דבר ראשון, לא שונא אף אחד. שנאה, אני לא מאמין ברגש הזה. אני חושב שזה רגש שהוא חזק מדי והוא סתם מושך לך תשומת לב. דבר שני, אין לי מה לשנוא את כל הפלסטינים ואין לי מה לשנוא עם כעם. בסוף... אנחנו כיהודים, הדת שלנו לא מבוססת על שנאה, וגם זה שהם חלקם עם האויב, זה לא מה שאני צריך לשנוא אותם. רגע, אפילו אתה אויב? אתה לא... אתה מחבלים, אתה לא שונא? אתה כאילו האויב? לא, לא שונא אותם, אני חושב שהם פושעים, ודעתי לגבי מחבל שהוא רוצח היא כדין. אני חושב שהוא צריך להישפט כדין של כל רוצח שנשפט. אני כן חושב שהוא רע, אני חושב שהוא רשע. אוקיי. כשאני שומע את השם שלו ישר עולים ברגשות שליליים, אבל אני לא חושב עליו ועל המשפחה שלו ועל העם בשנאה. אוקיי, אנחנו בחברון. השאלה שבאה מהצד השני, פלסטינאים, האם אתם שונאים פלסטינאים? לא. לא. ימנים אף אחד לא הביא אותנו. לא שומע. ימנים אף אחד לא הביא אותנו. ימנים? לא... עניים. לא הבנתי. אין שנאה, אין כלום. אין בעיה. אין שנאה. אין כלום. חיים איתם. בדיוק. אוקיי, איפה אתה גר? סתם. אני באר שבע. בדואים. כן. כאילו, כן. איפה אתה גר? אני בת ים, יפו. שם עמי. נכון, עליה עבודים שם. אוקיי. רגע, מה אמרת? ההפך? יש אצלנו גם דרוזים, גם בדואים, גם ערבים, גם נוצרים, גם מוסלמים, גם נוצרים, אצלנו בחיל, בבסיס. כן, מלא חברים טובים שלנו. ויש, יש מה? חיים בחיים טובים איתם. כן. יושבים איתנו ביחד בחדר. ומסתדרים, כולם מסתדרים. אין שום בעיה, רגיל הכל. יש מוסלמים, נגיד, כך אחי, מוסלמים שהם משרתים פה, נגיד בחברון. כן, כן. חבר הכי טוב שלי מוסלמים. כן? Please support the ASS project. The way I'm able to do this is for you guys to donate and contribute money to the project, and I'm able to come to places like this and ask your questions. So please see the description, send me questions, subscribe, ring the bell, and donate and contribute money if you can. Thank you.